תקשיבו חברים, בגלל שהיה 19 צפיות לסדרה שקוראים לה מעניינים לעשירים, אני עושה חלק 2, בואו נתחיל. טוב, כבר ממש מאוחר, נראה לי אני אלך להשכיב את הבנות. כן, זו כבר שעה טובה. טוב, בואו נלך להשכיב אותה. בננות, מה קורה? בסדר אמא, את צריכה משהו? סתם, פשוט אני חושבת שכדאי שתלכו לישון, כי כבר יש חושך בחוץ, ממש מאוחר. טוב, אוקיי. אז תעלו למיטה שלכם, אוקיי? סבבה אמא. לילה טוב בננות. לילה טוב. טוב, ליבי, בואי נלך לחדר. ואגב, אני לא זוכרת איך קראו לה, ואם בכלל היה לה שם, אז קוראים לה ליבי. בסדר, אני באה. טוב, נראה לי שאני אעיר את הבנות, כדי שהם ילכו לגן ולבית ספר. בנות, קומו, היום אתם הולכות לגן ולבית ספר. קמתי. גם אני. טוב, בנות, אתם צריכות להתארגן, תתארגנו, ובינתיים אני מכינה לכם את הארוחת בוקר. אוקיי, אמא. בעצם אמא, שכחתי שאני כבר מאורגנת. כן, מעולה, ואני רואה שגם ליבי. נכון. טוב, אז אתם בינתיים יכולות לצפות בטלוויזיה, ואני אכין לכם את הארוחה. אוקיי, שתינו אמרו אוקיי. בנות. מה, אמא, הכל בסדר? באמת שקצת פחות. מה קרה, אמא? אין לנו מספיק אוכל בבית שאני אכין ארוחה לשתיכן, אבל נשאר לי רק עגבניה אחת שחיממתי לכם, כמו שאתן אוהבות, אבל... אז פשוט תחלקו בה, בסדר? טוב, אמא. אוקיי, קחי. רגע. תודה, ביי אמא, יום טוב. ביי יפה שלי, יום טוב. ליבי? מאמה, היה הכל בסדר? אמא אמרה לי שאין לנו מספיק כסף ואוכל בבית כדי שיהיה ארוחת בוקר על שתינו. אז היא חיממה לנו עגבניה כמו שאנחנו אוהבות, ונצטרך להתחלק בה. אני אוהבת עגבניות, אבל אני גם לא בטוחה שזה יספיק לשתינו. רוצים חלק 3?